הלו, סיפור המבול מסתיים עם יציאתו של נוח מהתיבה, הקרבת קורבן על ידי נוח, ואז השם מריח את ריח הניחוח, ונותן הבטחה לא להביא עוד מבול על הארץ. הנה אנחנו בסוף פרק ח', פסוק כ"א: וירח השם את ריח הניחוח, ואז השם מבטיח עוד פעם להוסיף עוד להכות את כל חי כאשר עשיתי, עוד כל ימי הארץ, זר וקציר וקור וחום וקיץ וחורף ויום ולילה לא ישבותו. ועם אחרות, הבטחה שלא יהיה עוד מבול. ואז בפרק הבא, פרק ט', השם שוב פונה אל נוח, ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ונותן להם את הציווי. ויאמר להם פרו ורבו ומילאו את הארץ. זה כמובן ציווי שמקביל מילה במילה לציווי שניתן לאדם הראשון. וכן המשך דיבור האל כאן לנוח, כולל שליטה על בעלי החיים, ומואכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ וכו'. וכן אישור אכילה, כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כירק עשב נתתי לכם את כל. כל אלה ממשיכים את ההגבלה למה שנאמר לאדם הראשון בסוף יום וב, שכלל גם כן את הציווי של פרו ורבו ומילאו את הארץ, וגם פירוט מה הוא יכול לאכול, עשב מזריע זרע, עץ עושה פרי, אשר זרע בו, וכן שליטה על בעלי החיים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכיבשוה ורדו בדגת הים. אז גם כאן כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, וההקבלה כירק עשב נתתי לכם את כל. וכן המשך ציוויים עם הגבלות מבחינת מה שניתן לאכול, בשר בנפשו דמו לא תאכלו, וכן ציוויים שמתייחסים לאיסור שפיכת דמים וענישת הרוצח, כפי שאנחנו רואים בפסוק ו', שופך דם האדם, והדם דמו יישפך וכו'. אז בעצם יש לנו רצף של ציוויים ואמירות של האל לנוח, עם כל ההגבלות הברורות למה שנאמר לאדם הראשון, כולל הפירוט, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, שגם הוא מזכיר בסוף פסוק ו', שהוא גם מזכיר את בריאת האדם, והעברה אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו. אם כן, ברור שנוח כאן מוצג כאדם הראשון השני, ויש כאן תחילת עולם מחדש. אם תרצו, מתחילים עוד פעם, מתחילים את העולם, ונראה שהדברים הם די דומים, עם איזה שינוי קטן בתפריט, אבל בגדול, אותו ציווי של פרו ורבו ומילאו את הארץ, שליטה בבעלי החיים, אזכור צלם אלוהים וכו'. ובכל זאת יש הבדלים בעולם החדש. העולם הזה לא זהה לעולם שהיה לפני המבול. ויש ציוויים שניתנו רק לנוח. הפסוקים הללו מתפקדים בעולם מדרש אצל חז"ל, כאופציה למקור למצוות שניתנו עוד בטרם הקמת עם ישראל, וכמובן לפני מתן תורה, מה שמכונה בעולם ההלכה שבע מצוות בני נוח, עיקרון חשוב ומרכזי, שטוען שניתנו מצוות לאדם עוד לפני תחילת עם ישראל. זהו מושג דרשני, וגם החכמים בעצמם חלוקים על מספר המצוות שהיו, וגם מה המקור ומה הן בעצם המצוות. אנחנו מכירים, הכי מפורסם זה שבע מצוות בני נוח, יש מדרש שנוקט במספר 30, זה אפשר לראות בגמרא במסכת חולין, דף צדיק ב', עמוד א', כך מובא בשם אולה, חם אולה.
מה שאנחנו מכירים, את שבע מצוות בני נוח, זה נידון במסכת סנהדרין, דף נ"ו עמוד א', דף נ"ז עמוד א', מחלוקת בין חכמים, רבי יוחנן ותנא דבי ישמעאל, מהן השבע ומניין לומדים אותן. רבי יוחנן לומד מהציווי של השם לאדם בגן עדן, מכל עץ הגן הכל תאכל, ואילו רבי ישמעאל, בית מדרשו, לומדים מהפסוקים שלנו לאחר המבול, וסבורים ששבע מצוות כוללים איסור עבודה זרה, איסור ברכת השם, כלומר לקלל את האל, את הבורא, איסור גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, איבר מן החי, וגם דינים באופן כללי, הצורך להקים מערכת משפטית. יש כאלה שסבורים שיש גם איסור כלאיים, זה לומדים מעוף למינהו, ויש גם מי שאומר שאיסור סירוס, כלומר זה נלמד מהמצווה של פרו ורבו, ויש גם דעות נוספות. כל זה בעולם המדרש. אך נדמה שהפירוט של המצוות הוא בעיקר בגדר מה שמכונה אסמכתא, כלומר נשענים על הכתוב, אבל לא נראה שהכתוב הוא באמת המקור לתפיסה. מה שחשוב ברעיון הזה הוא שהאלוקים מצווה את כל האנושות, לא רק את היהודים, וכמובן מאחורי זה תפיסה שהאל הוא האלוהים של כל בשר ודם. עכשיו, גם אם הדבר הוא בגדר פרשנות דרשנית, אבל אין ספק שיש תשתית מסוימת בפשט הכתובים לכך שהאלוקים נתן מצוות לנוח כשהוא יצא מן התיבה, כמו שהוא גם ציווה את האדם הראשון לפני כן. וזה בדיוק קשור לפסוקים שאנחנו קראנו. ומה שאני רוצה לעשות כאן זה לערוך השוואה לאור מה שהשם אומר לנוח לאחר יציאתו מן התיבה, השוואה בין העולם החדש לעולם הקדום. מה השתנה? אז כמובן, הדבר הראשון שהשתנה הוא ההבטחה שלא יהיה עוד מבול. זה נאמר מפורשות גם בסוף פרק ח' וגם בהמשך פרק ט', שהאלוהים קוראת עם נוח ועם צאצא ברית, והקימותי את בריתי איתכם, פסוק י"א, ולא יכרת כל בשר עוד מימי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ, כמו שגם ראינו בסוף פרק ח'. אז קודם כל זה שינוי אחד. יש הבטחה שהאל לא ישמיד את העולם בכללותו, כמו שהוא עשה במבול. צריך לשים לב, ההבטחה היא שהאל לא ישמיד את העולם, אין הבטחה שהאנושות לא תשמיד את העולם. יש לנו אחריות לשמור על העולם בעצמנו, אבל האלוהים לא יביא מצב מבחינתו של חורבן כלל העולם. כמובן, הוא כן יכול לפגוע במקומות מסוימים, ועוד נראה בהמשך ספר בראשית, כמובן שהאל מתערב ומביא מכות ומשמיד את כל אזור כיכר הירדן ואת סדום ואת עמורה, אבל ההבטחה כאן היא השמדה טוטלית של כלל האנושות. זה האל מבטיח מה שלא היה בעולם הראשוני טרום המבול, שאכן הושמד על ידי האל באמצעות המבול. אוקיי. וכאן אנחנו מגיעים להבדלים נוספים. זה שהאדם ישליט על בעלי החיים הוא לא חדש, כמו שמפורט בפסוק ב'. מה שכן משתנה זה מה שמופיע בפסוק ג', כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כירק עשב נתתי לכם את כל. אז הנה שינוי שני, יש היתר אכילת בשר. כן? אם עד עכשיו נגיד היה רק פלאפל, עכשיו פותחים את השווארמה הראשונה, כן? בעקבות היציאה מן התיבה.
זה לא היה מותר לפני כן. מה פשר השינוי הזה? מדוע פתאום שיהיה מותר לאדם לאכול בשר? חשוב להדגיש שהאדם הראשון היה צמחוני. לא היה מותר לאכול בשר. אז מה פשר השינוי הזה? קבוצות שונות הועלו להסביר את השינוי הזה בתפריט. מדוע פתאום מותר לאכול בשר? אישה אחת מעלה רד"ק רבי דוד קמחי, חכם מפרובנס במאה ה-13. ובפירושו לפסוק ד' הוא מפרט את ההסבר. הנה סוף השורה מתחיל עם המילה ונראה, אני מציין כאן, ונראה כי לפיכך התיר הבשר לנוח, לפי שטרח בבהמה ובעוף ובחיה וברמס להחיותם איתו בטבע, כי לצורך האדם נבראו בין למלאכתו בין לאכילתו. אלא שלא הותר להמיתם ולאוכלם אלא עד נוח, לפי שטרח בהם. אז הרד"ק מסביר, רבי דוד קמחי מסביר, שמה שהשתנה אצל נוח שהתיר את אכילת הבשר, זה כך שהוא בעצם הציל את בעלי החיים. קיום בעלי החיים הוא הודות לנוח שבנה את התיבה ודאג לבעלי החיים לאורך כל תקופת המבול, ולכן כמעין הכרה על כך, אז עכשיו לנוח לא רק מותר להשתמש לעבודה, למלאכה, אלא גם אפילו לאכילה. אז אם תרצו, יש כאן איזו התקדמות של מעמד האדם ביחס לבעלי החיים, והכרה בכך שבעלי החיים לגמרי תלויים באדם וקיומם הודות לאדם, ולכן האדם מקבל אישור לאכול גם את בשרם. ואם כך, זה מעין התקדמות. לעומת זאת, גישה אחרת דגל הרב קוק. הרב קוק כתב מאמר, חזון הצמחונות והשלום, יחסי האדם ובעלי חיים בימינו ובאחרית הימים. והוא בונה על הפסוקים שלנו וטוען שבאופן אידיאלי האדם צריך להיות צמחוני, כמו האדם הראשון. אלא הייתה הידרדרות כאן, והאלוקים ראה שהאדם לא עומד באידיאל הזה של צמחונות, והוא לא מצליח להתאפק, ויכול להיות שיש השלכות שליליות על היעדר אכילת בשר, ולכן האלוקים מוריד את הרף ומאפשר לאכול גם בשר. אבל מבחינת אידיאל, טוען הרב קוק, רצוי להיות צמחוני, והוא טוען בעתיד לבוא, אדם אכן יחזור לצמחונות, וגם בעתיד לא יהיו קורבנות מן החי, אלא רק קורבנות מן הצומח, ולכן, כן, בהתאם לפסוק העתידי, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים. מה שיערב להשם בעתיד זה רק המנחה, כי כך באחרית עמים לא יהיו קורבנות מן החי. זאת תפיסתו של הרב קוק, ואם כן יש לנו שתי תפיסות די הפוכות מבחינת הגישה להיתר אכילת בשר. האם זה התקדמות, הרחבת הזכויות של האדם, כמו שראינו אצל פירושו של הרד"ק, או דווקא הנמכת ציפיות, כפי שטען הרב קוק. אז זה הבדל אחד נוסף, מעבר להבטחה שלו לא יהיה עוד מבול, יש גם שינוי בתפריט והיתר אכילת בשר. אם אנחנו ממשיכים בפסוקים, אנחנו נראה שיש כמובן עוד הבדלים. אז מיד אחרי ההיתר, כי ירק עשב נתתי לכם את כל, יש איזושהי הגבלה. אך בשר בנפשו דמו לא תאכל.
מה הפסוק הזה אומר? אך בשר בנפשו דמו לא תאכל. אז נתחיל עם הכיוון הדרשני אצל חז"ל, אמנם יש מחלוקת, אבל חז"ל פירשו את הפסוק הזה כמקור לאיסור עבר מן החי. מה זה איסור עבר מן החי? אסור לחתוך איבר מבעל חי ולאכול אותו כל עוד שבעל חי עדיין בחיים. צייד שמאוד רעב, מצליח להפיל איזה צבי, הוא לא יכול להתאפק, אז הוא יבוא יחתוך רגל של החיה, יתחיל לאכול. זה התורה אומרת, זה אסור. אסור לאכול איבר מן החי, קודם צריך להרוג את בעל החי, ורק אז מותר לאכלו. איך הפרשנות הזו מתחברת למילים? עוד פעם, את המחלוקת בתוך חז"ל, זו דעה אחת, יש דעה אחרת שפרשה את הפסוק כאיסור אכילת דם מן החי. אבל מה שמשותף הוא שהאיסור בא להמעיט את היכולת לאכול תוך כדי שבעל החי עדיין חי. ומפרשים כך, אך בשר בנפשו כשהוא עוד חי לא תאכל לו. אז לפי הדעה שמדובר בכלל על איסור איבר מן החי, כלומר אסור לאכול בשר, אז מפרשים אך בשר כשהוא עוד חי עם דמו, כלומר עם נפשו, הדם זה הנפש כידוע בתורה, אז כשהוא חי אסור לאוכלו. אך פרשני הפשט, גם אברהם אבן עזרא ולפניו עוד הרב סעדיה גאון, פרשו לא כפי חז"ל ולא כפי שנפסק להלכה, כן, איסור עבר מן החי. רק חשוב לדעת שזה נשמע לנו ברברי, אבל יש תרבויות שאוכלות עבר מן החי. למשל, מי שמכיר, באסיה, במזרח הרחוק, כולל יפן, למשל, אוכלים סנפירים של דגים, אז נגיד צדים דגים, זה כרישים למיניהם, כורתים להם את הסנפיר, וכן, ואז משלחים את שער הדג, והדג לכאורה בינתיים עוד חי, כן, כזה דבר אסור. מבחינת התורה ואסור על כלל האנושות, נזכור, זה מצוות על נוח וצאצאיו, מה שאצל חז"ל נקבע כשבע מצוות בני נוח. אז זה כאמור פירוש חז"ל, אבל פרשני הפשט הלכו בכיוון אחר, והם פירשו שהאיסור הזה הוא איסור לאכילת דם. אך בשר בנפשו דמו לא תאכל לו, ומפרשים בשר עם הנפש שלו, אם הדם שלו לא תאכל לו, אתם יכולים לאכול בשר, כן? רק בשר עם דם אסור. וזה כמובן תואם את ההלכה של איסור אכילת דם שניתן בהמשך התורה, שהוא המקור לכל הלכות כשרות הבשר, כן? יש לא רק דיני שחיטה, שדרך שחיטה להפוך בשר לכשר, אלא אחרי ששוחטים את בעל החי בהתאם להלכה, אז כדי להכשירו צריך להוציא את הדם, וזה תהליך המליחה, כן, שצריך לעבור. זה תהליך שמשרים את הבשר במלח. אגב, לפעמים אפשר למצוא בשר יחסית זול בסופרים. אז תראו עליו, כתוב לא הוכתר, זה לא שהוא לא כשר, כי הוא לא בא מבעל חי, לא טהור ואסור לאכילה, אלא הוא עוד לא עבר את תהליך המליחה, ואז יש אנשים שיודעים לעשות מליחה בעצמם ועושים זאת בבית, עם איזה מלח גס וכולי, אבל לרוב, כן, הבשרים כבר עברו גם את שלבי השחיטה וגם שלבי המליחה, למעט למשל
כבד, שזה לא ניתן להכשיר רק באמצעות מלח, אלא הוא צריך להיות דרך אש, שהאש מוציא את הדם מהכבד. בכל מקרה, פרשני הפשט, אבן עזרא ורב סעדיה גאון, פירשו שמדובר כאן באיסור דם, ואז יוצא שהאיסור דם הוא לא רק מהלכות כשרות של היהדות, אלא זה איסור על כלל אנושות, אסור לאכול דם. ועד היום כידוע מאוד מקפידים, למשל בדיקת ביצים, לפני ששולחים את הביצה למחבת לטגן, אז קודם כל שופכים לכוס זכוכית, לבדוק שאין דם, למרות שלרוב הביצים שלנו הן לא מופרות, אז אין כל כך בעיה, אבל יש ביצים מן החי או מקומות נוספים שאפשר גם למצוא ביצים מופרות, ואז זה יותר בעייתי, אבל זה ההקפדה על דם, ולפי הפרשנות הזו מדובר על איסור על כלל אנושות, ובאמת מבחינת ההלכה בלי קשר, מבחינת היהדות, אז יש הקפדה, זה איסור נחשב מאוד חמור, אנשים חושבים, האיסור הכי חמור, אסור לאכול חזיר. איסור היותר חמור מבחינת ההלכה זה איסור אכילת דם, זה איסור שיש עליו עונש כרת, לא כך על איסור בעלי חיים טמאים ואסורים, שזה איסור רגיל, איסור, אבל לא איסור, לא עם עונש כרת. דם נחשב לאיסור מאוד חמור, ולפי טענת הפרשנים, בפשט זה איסור שחל על כלל האנושות. אז אנחנו רואים מחלוקת עקרונית איך לפרש את הפסוק הזה. אגב, המחלוקת הזו מתמקדת באות אחת. מה הפער בין שיטת הדרש לבין פרשני הפשט? האם מדובר באיבר מן החי, איסור איבר מן החי או איסור אכילת דם? המחלוקת הזו מתמקדת באות אחת, בפירוש האות ב', בנפשו. יש שתי אפשרויות לפרש בנפשו. המדרש, כן, ההלכה שנפסקה בעקבותיו, שמדובר באיסור איבר מן החי, איבר מן החי, מפרש את הבית במשמעות של כאשר, אך בשר, כאשר הוא חי, בנפשו, כשהוא חי, כשנמדמו, לא תאכלו. כמו, כן, האות בית יכולה להתפרש כציון זמן, למשל בפסוק בקריאת שמע, ולימדתם את בניכם לדבר בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, תמיד תלמד את צאצאיך תורה. האות ב' כאן זה מתי? בשוכבך ובקומך. לעומת זאת, פרשני הפשט, רב סעדיה גאון ואבן עזרא, פירשו את האות ב' לא כציון זמן, אלא במשמעות של אם, אך בשר אם נפשו, שזה דמו, לא תאכלו, כי הדם הוא הנפש, כפי שמופיע בהמשך התורה. אז לפעמים האות ב' יכולה גם להתפרש במשמעות של אם, כמו גם מקריאת שמע, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. אז כן, בכל לבבך ובכל נפשך, עם כל הנפש שלך, עם בנפשו. כן, ואז הם מפרשים, אסור לאכול בשר עם הנפש, כלומר עם הדם, כי הדם מייצג את הנפש. אז האלוקים נותן לנו אישור לאכול בשר, אבל לא נותן לנו אישור ובעלות לנפש, לדם. כידוע גם בקורבנות והכללים שלהם, כפי שהם מפורטים בחומש ויקרא, יש קורבנות שונים. קורבן עולה, קורבן חטאת, קורבן שלמים, לפעמים כל הקורבן, כל הבעל חי מועלה כמו בעולה, לפעמים רק חלק וחלק ניתן לכהנים כמו קורבן חטאת, לפעמים חלק מועלה וחלק ניתן למקריב כמו בזבח שלמים. מה משותף לכל הקורבנות? תמיד הדם נזרק על המזבח. ולמה? כי הדם מסמל את הנפש, והנפש שייכת רק לאל, ולכן בכל קורבן מקריבים את הדם למזבח.
ולכן גם באכילה יש איסור לאכול בשר, אבל הדם אסור לאכילה, ולכן חייבים להוציא את הדם. אין לנו מחלוקת, אבל ברור שיש כאן הגבלה על מה שמותר לאכול. וממשיכים בפסוקים בפסוק ה', אחרי או פסוק ד' בעצם, אחרי הציון אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו, מה שקראנו, יש עוד צמצום. ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, מיד כל חיה אדרשנו, ומיד האדם, מיד איש אחיו אדרוש את נפש האדם. אז יש כאן גם ציון של זהירות בשפיכת דם האדם. דמכם לנפשותיכם אדרוש. אגב, הוא ידרוש זאת מיד כל חיה וגם מיד אדם. ומכאן הרעיון שהאיסור החמור של בעל חי הורג אדם. כשהוא עושה את זה בעל חי, מה הוא יודע וכו'. נכון שהוא לא בר דעת, אבל מבחינת ההלכה, נגיד, בעל חי שהורג בן אדם, דינו מוות. יש את הדין של שור נגח, כן, שצריך להורגו. וככה האמת גם עושים פקחי טבע עד היום, יותר לא מבחינה ראייה דתית, אלא מבחינת שמירה על ביטחון הציבור. אז אם, אני יודע מה, בפארקים בארצות הברית יש דוב שטורף אדם, אז הולכים ומחסלים את אותו דוב, כי זה מסכן כמובן את הציבור. אז כאן כביכול יש איסור על בעלי חיים גם לפגוע באדם. ואז יש את הפסוק המפורסם שממשיך לפרט את העניין הזה של ההקפדה על נפש האדם, שופך דם האדם ואדם דמו יישפך. מה הפסוק הזה אומר? אז קודם כל נשים לב לסגנונו. יש כאן מבנה חייסתי ברור ויפה, שופך יישפך, דם, דמו, האדם באדם. יש כאן מבנה חייסתי של הציווי הזה, שמראה כביכול איזה מידה כנגד מידה. אז מה מחודש כאן בפסוק? אז זה לא שמחודש שאסור להרוג בני אדם. זה כבר אגב עולה מתוך סיפור קין והבל. תגידו אולי עכשיו נאמר במפורש, אבל זה לא החידוש כאן. החידוש בפסוק הזה הוא, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. החידוש הוא שמי אמור להוציא להורג את הרוצח, להניש אותו, זה יעשה על ידי האדם. כלומר, אלוקים מצווה עכשיו על האדם להניש את הרוצח. ולכן הוא אומר, מי ששפך דם האדם, באדם דמו יישפך. האלוקים נותן את הציווי לאדם להניש את הרוצח בעונש מוות. ואז הפסוק ממשיך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה מסביר החלק זה של המשפט? כי בצלם אלוהים עשה את האדם. אז נדמה שיש שתי אפשרויות. האפשרות הראשונית שעולה היא, מדוע יש לרוצח עונש מוות, ואדם דמו יישפך, למה מגיע לרוצח שהוא יענש בעונש מוות? כי בצלם אלוהים עשה את האדם, הוא פוגע בצלם אלוהים כשהוא רוצח אדם. ואז רוצים לעשות הבחנה, נתתי לכם להרוג בעלי חיים בשביל בשרם כדי שתוכלו, זה מותר לכם. אבל דעו לכם, אך, את דמכם לנפשותיכם אדרוש. לגבי בני אדם, נדרשת זהירות. ומדוע? מפני שהאדם נברא בצלם אלוהים, הוא משמעותית שונה מבעל חי אחר, ולכן העונש החמור שהוא שם על הרוצח, שמי שרוצח אדם, בעצם עונשו מוות כי הוא פגע בצלם אלוהים. זו אפשרות אחת לפרש את הפסוק. אך יש אפשרות שנייה. ייתכן שהמשפט הזה בא להסביר מדוע יש זכות לאדם אחר להעניש. למה באדם דמו יישפך?
מה זכות השופט להוציא להורג את הנאשם? הסבר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. יש לאדם יכולת שיפוטית, הוא נברא בצלם אלוהים, יש לו את האפשרות לשפוט משפט צדק, ולכן כן, השם מטיל את האחריות השיפוטית הזאת על האדם. באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה נראה הפשט כאן? האם המשפט כי בצלם אלוהים בא להסביר את חומרת החטא, או בא להסביר את היכולת, הזכות ואף המצווה על האדם להעניש את הרוצח בעונש מוות? לעניות דעתי, במקרה הזה יש דו משמעות מכוונת. כלומר, אני חושב שהאיבר השני של הפסוק מנמק את שני הדברים, גם את העונש מוות וגם את העונש מוות שמוטל על ידי האדם. אז יש כאן דו משמעות מכוונת, לעניות דעתי, בתוך הפסוק הזה. אז זה כמובן הבדל נוסף שאנחנו רואים, ואז הקטע מסיים עם ואתם פרובו שרצו בארץ ורבו בה. האלוקים כאן מצווה על התרבות האדם, ונדמה שמהקטע הזה ניתן להסיק כמה דברים. קודם כל, עולה מתוך הפסוקים הללו שכנראה החטא החמור שהוביל למבול היה שפיכות דמים, כי אנחנו רואים את העיסוק בשפיכות דמים כאן וההקפדה עליה, אז נדמה שאפשר להסיק שזה מניע מרכזי לחורבן. השחית כל בשר את דרכו על הארץ, יכול לכלול גם כן את העניין של השחתה ושפיכות דמים. שיחת, כן, כמשהו שקשור להריגה ושפיכות דמים. עוד פרט מעניין שראוי להדגיש, זה ההקפדה, גם בהתחלה וגם בסוף, על פרו ורבו. כן, כך שמצווה פרו ורבו מלאו את הארץ, והנה גם מסיים, ואתם פרו ורבו שרצו בארץ ורבו בה. נדמה שיש כאן מגמה מכוונת פולמוסית כנגד התפיסה הרווחת במזרח הקדום. בסיפור המבול המסופוטמי הקדום יותר, שכידוע הוא אחד מהמקבילות הבולטות בין התנ״ך לספרות חוץ מקראית, ובתוך ההגבלה הזו בסיפור המקראי, בסיפור המסופוטמי, אז בין אם זה הסיפור הקדום יותר עם אוטנפישטים או הנוח הבבלי, כן, או ורסיות מאוחרות יותר, אבל נדמה ורמוז שהנימוק למבול הוא הרעש שבני אדם עושים שמפריע למנוחתם של האלים. אז בגלל שהאלים כועסים ולא מצליחים לישון, אז האלים מחליטים להשמיד את האנושות. ההדגשה של הנושא של פרו ורבו, נדמה לי, באה כפולמוס נגד תפיסה זו, ובאה לומר שהאל דווקא רוצה שבני אדם יתרבו. החורבן לא בא בשל התרבותם של בני אדם והרע שהם יצרו, המבול בא בשל חטאי האדם, שפיכות הדמים שנעשה, אלא האל בעיקרו רוצה שהאדם יתרבה. אם נסכם את השינויים שיש לנו כאן בעולם החדש, אז יש לנו את ההבטחה שלא יהיה עוד מבול, עד. שתיים, יש לנו היתר אכילת בשר. שלוש, יש לנו איזה איסור של בשר בנפשו דמו לא תאכלו, אם זה איסור איבר מן החי, או איסור של אכילת דם בכלל. ויש לנו גם את ההקפדה על ענישת הרוצח את האדם, כן, שופך דם האדם, דמו יישפך.
אז יש לנו איזה ארבעה כללים. האם יש קשר בין הכללים? אז מתוך הטקסט ברור מבחינת הניסוח שיש קשר מסוים, שהרי השינוי, מה שהגדרתי, השלישי של איסור בשר בנפשו דמו לא תאכלו, פותח עם המילה אח. אח מראה לנו שזה בא להקביל. אז כל רמס אשר הוא חי לכם יהיה לאוכלה, כירא כסף וכו', אבל יש הגבלה על האכילה. מהי הגבלה? או לפי המדרש וההלכה, איסור עבר מן החי, או אכילת דם. אז ברור שיש קשר בין 2 ל-3, היתר אכילת בשר ואיסור וצמצום היתר הזה. מהטקסט בפסוק ה' אנחנו גם רואים שהמרכיב הבא גם מהווה איזה המשך וקשר לקודם, ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. נתתי לכם להרוג בעלי חיים, אבל אני מאוד אקפיד להעניש על שפיכות דמים של בני אדם, הבחנה ברורה בין בני אדם לבעלי החיים. אז 2, 3 ו-4 ברור שהם איזה חבילה אחת. בכל זאת נדמה לי שיש קשר גם לדין הראשון. אנחנו בגלל חלוקת הפרקים עושים הבחנה, אבל נדמה שפרק ט' מהווה המשך ישיר של סוף פרק ח'. בסוף פרק ח' יש לנו את הציווי, את הדיבור של האדם וההבטחה, כן, ויאמר השם אל ליבו להוסיף לקלל וכולי, זה רק זה ובו לא ישבוטו, הבטחה שלא יהיה עוד מבול, ואז הוא פונה אל האדם מיד וממשיך עם הדיבור אליו, פרובו וכולי. מה, איך ההבטחה היא ענישת העולם בקורבן טוטלי, אי הבאת מבול, איך זה מתחבר לחוקים שבאים לאחר מכן? אז נדמה שהחוק הרביעי או שינוי הרביעי מתחבר ישירות לכך. שהרי מה אמרנו? שהחידוש הגדול בציווי שופך דם האדם, באדם דמו יישפך, ובעצם הטלת אחריות שיפוטית על האדם. אם עד עכשיו אני הענשתי את הרוצח, כמו שראינו עם קין והבל, שהשם העניש את קין, עכשיו האל אומר, מעכשיו ואילך אני מטיל את האחריות השיפוטית על האדם. עכשיו, זה מתחבר ישירות עם מה שהובטח בהתחלה. האלוקים אומר, לא אוסיף עוד להעניש כל חי, לקלל כל חי. לא אוסיף. ויאמר השם אל ליבו להוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם, הוא עולה כי יצר לך באדמה, ולא אוסיף עוד להקות את כל חי כאשר עשיתי. באמירה הזאת האל בעצם מצמצם את השיפוט שלו. אני לא אשפוט כמו ששפטתי במבול. ואם כן, נדמה לי שיש כאן מקום לקשר בין הדין הראשון והדין האחרון. יחד עם צמצום משפט האל, האחריות השיפוטית מועברת אל האדם. ולכן האדם צריך להעניש את הרוצח. ואם תרצו, זו דרך של האל גם למנוע הידרדרות של האנושות למצב שהאנושות ראויה עוד פעם להימחק. אם האדם לוקח על עצמו אחריות שיפוטית, אז הוא יעניש את הרוצחים, את החוטאים, ולכן המצב לא יידרדר לכך שתידרש התערבות אלוהית שתביא לחורבן העולם. אז יש לנו כאן בעצם דינים שצריכים ללוות את העולם החדש, הניסיון להביא התחלה חדשה שתבטיח עוד פעם שהעולם לא יידרדר כפי שהוא יידרדר
לפני המבול. איך להתייחס באופן כללי לכללים הללו של העולם? אז נדמה לי, כמו שראינו, מחלוקת עקרונית בנוגע להיתר אכילת בשר, האם מדובר בהתקדמות, מעמד האדם נעלה בשל תפקידו של נוח בהצלת כל בעלי החיים, פירושו של רד"ק, לעומת פירושו, גישתו של הרב קוק, שראה כאן הידרדרות והנמכת ציפיות כלפי האדם, אבל לא מצב אידיאלי. נדמה לי שאפשר גם לראות בשאר השינויים איזה תפיסות שונות, ויש קצת אמביוולנטיות איך להתייחס אליהן. האם זה שמטילים אחריות על האדם, האם זה התקדמות או נסיגה? אז אפשרות אחת היא לומר שמדובר בנסיגה. מדוע? כי עקרונית, האדם צריך להישפט על ידי האלוהים. אבל מה לעשות, האלוהים עם הדרישות הגבוהות שלו, כשהאל שופט, העולם בסופו של דבר חרב. אז האלוהים אומר, טוב, נטיל את מלאכת השיפוט על האדם, כי האדם לא יכול להתקיים ולעמוד בפני משפט האל. זו אפשרות אחת. ואז באופן אידיאלי היינו רוצים שהאל ישפוט אותנו. אפשרות אחרת היא להגיד, לא, ההפך, יש כאן התקדמות האדם. מעמד האדם נעלה יותר, ולכן יש לו יכולת שיפוטית, זה מימוש הצלם אלוהים שבו לשפוט, כמו שהאל שופט, אז עכשיו גם האדם ישפוט, והשופטים כביכול שותפי האל לעשות צדק, ואז בעצם מרוממים את האדם, ומטילים עליו יותר אחריות. יש צדדים לכאן ולכאן, אני לא יודע אם אני יכול להכריע בוודאות, כן, באופן כללי, האם האידיאלי, כמו שהרב קוק, לחזור למצב של צמחונות ולהיות קרובים יותר לאל ולהיות בפני שיפוט האל, או לא, יש כאן העלת מעמד האדם שיש לו יותר זכויות, כולל כלפי בעלי חיים, וגם יותר אחריות מבחינה שיפוטית. אפשר לקחת את זה לדעתי לכאן ולכאן, זה תלוי פרשנות. מה שברור הוא שהעולם החדש שונה מהעולם הקדום, וסיפורו של נוח הוא לא רק סיפור של חורבן וסוף עולם קדמוני שידרדר לחטא, אלא הוא גם כן התחלה חדשה עם כללים חדשים בתקווה לעולם חדש שבו לא החטא ישלוט אלא דווקא עשיית הטוב.